עד הדקה האחרונה אני קיוויתי שזה לא אתה. אני האמנתי, באמת האמנתי, שאתה המלאך שלנו. שאתה האור היחיד בכל הסיוט הזה שקרה לנו. אני יודעת בדיוק מי אתה עכשיו, אתה סתם תאב בצע. זה לא ככה, אנחנו טוב. יודעים הכל, נרי. ההברחות, הגמלים, הרצח של ג'ושה שהפעלת בשלט רחוק, הכל. אני אשם בהרבה דברים, תום. אבל קרני לא חלתה בגללי. אתה אולי לא גרמת לה להיות חולה, אבל היא עדיין חולה באשמתך. אני עשיתי הכל בשביל שיהיה לה טוב. שיהיה לה טוב? את ג'ושוע אתה אולי לא הצלחת לעצור לפני שהוא עלה לטיסה. אבל מה עם כל השאר שהיו לפניו? ששיחדת או הפחדת כדי שהם לא יגיעו. היא הייתה יכולה להיות בריאה מזמן, ואתה לקחת לה את זה. אני יודע מה את בטח חושבת עליי. ואני יודע שאין סליחה על מה שאני עשיתי, אבל... אני רוצה שתדעי שאני שמח שקרני תבריא. אני באמת אוהב אתכם, תום, אתם כמו הבנות שלי. הבנות שלך? אתה נתת לקרני לעבור טיפול אחרי טיפול במשך שנים. כמה זמן נתת לנועה כשחשבת שהיא חולה? 10 דקות. אל תשקר לעצמך, נרי. אנחנו היינו... סידור נוח. לא יותר. יש לך שיחת טלפון אחת. מי העורך דין שלך עכשיו? אסרף? לא, לא צריך עורך דין, פופאי. אני מודה בהכל. אני מבקש, אבל רק דבר אחד קטן. יש לך בקשות. בבקשה. שום מילה לנוע. לא יעזור לדחות את זה. היא תגלה מי אתה בסוף. מחר זה הערב הגדול שלה. היא חיכתה לזה כל כך הרבה זמן. תנו לה עוד רגע אחד של אושר לפני שהכל נופל, בבקשה. אתה אכפת לך מאושר של אחרים? פופאי, אתה מכיר את נועה מאז שהיא הייתה תינוקת. לא מגיע לה להיפגע בגללי, היא לא אשמה. וקרני אשמה? עם כל השנאה שאני מרגישה כלפיו כרגע, לא מגיע לנועה שנתנקם בדרכה. חכה עד מחר. הוא אותה לנרדת. הוא מבטר על עורך דין. אני הולך לספר לקרני איך אחותה כשאני צדקה בסוף. זאת התנצלות, פופאי? דבר איתי חופש, פרגן אהבה. אני לא רוצה לחיות בעונש, אז בוא נשבור את החומה. הם מדברים, אני שומע.